ועכשיו לחדשות החשובות באמת. זה לא רק טעים, זה גם בריא. זה מסייע לראייה, לעיכול, לכולסטרול הטוב. אולי הכי חשוב, הערך הקלורי של זה נמוך מאוד. אז בואו נתפרע. דובדבן הוא פרי אקזוטי הגדל בפסגת ההרים ובאזורים הקרים בגולן ובגליל. עצי הדובדבן של בראשית גדלים בתנאים האופטימליים הנדרשים. אלכס קודיש מספר על החורף שעבר. הייתה לנו עונה של מנות קור יותר מאשר גשם, ואנחנו נמצאים במזג אוויר אירופאי. הרי מגדלים דובדבנים באירופה, בארצות הברית, במקומות הקרים. וכאן אנחנו ב1,000 מטר גובה מקבלים את מנות הקור שמאירים את העץ בצורה הכי טובה שיכולה להיות. לצערי גשם היה פחות, אבל אנחנו נסתדר עם זה. חודש מאי עד סוף אוגוסט צפויים לקטוף יותר מ-3,500 טון דובדבנים. אלכס לא סתם מגדל את הדובדבנים, הוא גם מאהב. תסתכל איזה צבע, איזה עץ יפהפה, איזה ירוק עם אדום, יש שילוב יותר מנצח מזה, איזה טעם, איזה איכויות, רמת הגולן.